היי חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי. הפעם נתחיל עם האוסף של ריק ומורטי. בדרך כלל אני אעלה פה את האוסף קומיקס שלי וכל מיני ספקולציות על קומיקס להשקעה וכל מיני דברים שקשורים בעולם הקומיקס. אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל, מי לא צריך באוסף שלו פורטל גן של פאנקו? ונמשיך לאוסף הפופים. מורטי מחזיק את הזרעים, ריק עם הפלסק, איך לא, פיקל ריק עדיין מחכה לפיקל ריק עם הלייזר, צריך לאסוף אותו שבוע הבא. סקרי טרי, מיסטר פופי באטו, זה אקסקלוסיב להאט טופיק עם העירייה של האקדח. זה כבר מהסדרה של מקפרלנד, פאזל של 40 חלקים, Ants in my eye, Johnson Electronics. אוקיי, הנה הפורטל גן על טישרט של לוט קרייט. ריק ומורטי, חוברת הראשונה. זה די הגרייל שלי באוסף. אני השגתי אותה כשהיא הייתה משהו כמו $10, היום היא עולה $300. הופעה ראשונה בקומיקס. ריק ומורטי, פוקט לייק פיסטולט מספר 1, חתומה על ידי הצייר מרק אלרבי, וגם הוא הוסיף איזה רימרק נחמד של מורטי, של ריק, סליחה. ריק ומורטי 34, קומפופולוס מייקל, Here we go killing again, Life and Death. אחלה שער. זהו פחות או יותר לאוסף הקטן שלי של ריק ומורטי. זה מין סרטון הרצה, כי האוסף של הקומיק שלי פשוט ענק. אז נתראה בסרטון הבא. ואני מבקש אם אהבתם לתת איזה לייק ואולי גם להירשם. חג שמח ולהתראות.